התחלה. תשתיות הוקמה בסביבות דצמבר, וסיימנו את הפיתוח, סיימנו את המחקר, העמדנו את ההשקעה הראשונית, שזה מינימום תקציב, והכנסנו לזה מה שנאמר, מקסימום אנרגיה. ואז, בום, נעצרו המכסות. תשתיות, מה יש לך להגיד ליזמים היום בימים שיש המון המון קשיים בשטח? אני חושב ששר התשתיות היום אמר דבר שהוא חשוב, שתהיה המשכיות ותהיה קווטה מסוימת. זה אומר שההמשך של השוק הזה מובטח ברמה מסוימת. נתעזר בסבלנות כולנו, נחכה להחלטה של השר. איך אתה יכול להשאיר שוק של קרוב ל-3,000 עובדים בחוסר ודאות כזה? אמרתי, אנחנו פועלים כדי שיהיה להם ודאות לתקופה ארוכה. המדינה כרגיל מאכזבת את כל מי שמסתמך עליה. יצרו פה תחום, יש פה מעל 3,000 עובדים שמוזנים מהתחום הזה באופן ישיר ועקיף, ועכשיו פשוט החברות לאט לאט נמקות להם. נמצאים כאן הרבה מאוד אנשים שנמצאים היום, נשארו למעשה עם, עם סימן שאלה גדול מאוד באשר להמשך הפעילות שלהם. זה לא סוד שברגע שנגמרה המכסה למתקנים עסקיים ועדיין לא הוצגה מדיניות ועדיין לא הוצג אופק, אז כולם כאן נמצאים בשקט, ושקט כזה הוא שקט רע מאוד לעסקים. אם לא תימשך הסדרה, לא יהיה להם מקום פה. עכשיו מדובר פה על צעד כואב. מדובר היום כערכה של איגוד החברות שאנחנו חברים בו, של כ-500-600 עובדים ישירים בתחום, ועוד כ-1,000-1,500 איש קבלני משנה נותני שירותים. המשמעות היא קטסטרופלית. נקודת המפנה של הסוגיה הזאת של המכסות הגיעה בעצם בכנס אילת אילות. כנס אילת אילות מהווה פלטפורמה להכרזות ממשלתיות כמו כל שנה. שר התשתיות בא ואומר, חזון הגגות הירוקים. מדולינה, בלב בוקר טוב לכולכם. במובן הפופולרי של המושג אנרגיות מתחדשות בארץ, זה ככה הולך כמעט אוטומטית עם אנרגיית שמש, עם משהו סולרי. כל תושבי אילת יכולים להקים פאנלים סולריים על גג בתיהם. גג ועוד גג ועוד גג, כמה שרק יוצאו. ואילת לא תהיה היחידה. וכאשר מדובר על מתקנים עסקיים של עד 50 קילוואט, כל מקום בפריפריה יוכל את זה להתקין. מה קורה אחרי הכרזת משרד התשתיות? רשות החשמל, יש לה זמן, לנתיים אנשים מפוטרים, המשק גובע, עד הנקודה שבה הגיעה ההכרעה בוועדת הכלכלה שהתכנסה, שדחקה במאי את רשות החשמל לקבל החלטה אסטרטגית לשחרר מה שנקרא את המכסות. לפי החלטה 4450 שישראל רוצה להגיע ליעדים של 10% בתוך פחות מ-10 שנים, בתוך פחות מ-4 שנים ליעדים של 5%. מדובר באלפי מגוואטים. אדוני היושב ראש, הזכרת כאן נתון. ישראל הצליחה בשנתיים להגיע ל-22 מגוואט. זה דבר חמור ביותר, מדובר בכשל לאומי. כישלון טוטל. כישלון לאומי. בכל קנה מידה. אדוני, 22 מגוואט מדברים בשם עצמם. חברות היום בענף. מחזיקות, עובדים, בכוח, ועוד מעט ייגמר להם כוח. לגבי המתקנים הפוטו-וולטאיים הקטנים, המכסה שאנחנו נציג היא מכסה שיושבת בתוך מסמך המדיניות, היא ה-200 מגוואט, ודרך אגב, כן הדברים אמורים לגבי טורבינות רוח, בעיות בירוקרטיות, חסמים שלא צריכים להיות, התנגשויות בין רשויות ממשל, הדברים האלה בולמים את ה... אני רואה כאן יוזמות אדירות של יזמים שרוצים להיכנס לתחום, הם רוצים את זה,
אף אחד לא כופה עליהם את זה, הם רוצים. והמדינה לדאבון הלב בשל באמת בעיות שהן לא חייבות להיות על השולחן וקיימות וגם נמשכות הרבה מאוד זמן בעיניי. החזון גגות הירוקים של שר התשתיות, ככה אנחנו קוראים לו, איפה הוא עומד ועד כמה, כבודו ילחם עליו? גם כאן נדמה לי נגעתי בו, דיברתי על פקידיסטן, דיברתי על העובדה שהתקווה שלנו לקדם את הנושא הזה מתברר עוד מותירה דרך ארוכה יותר משחשבנו. מגיעה לנו שנה טובה וגם נפתחה הסדרה חדשה אתמול בחברת החשמל בנושא של ה-50 קילו. אחרי תהליכים רבים אצלנו יש היום המשך חיבור למתקנים 50 קילו עסקיים. מדובר בהיקף של 120 מגוואט, לא מעט מערכות עסקיות שיהיו מותקנות על גבי גגות. חברת החשמל כבר ארוכה ומקבלת היום הזמנות מיזמים צרכנים שמגיעים ורוצים להתקין מערכות של 50 קילו על גגות. פתיחת המכסות זה כאילו, אני יודע, חוני המעגל של שנת 2010. כאילו לא היה גשם, לא היה תזרים, לא, גם לגוף של כמונו לא היה תזרימים, לא היה בשביל מה לפרסם, לא היה מה למכור, לא היה כלום. בום, טראק, מגיע האוצר. עד שהסתדרנו עם הרשות שנה, עד ששפיר הזז הצידה, עודד אגמון העלה את העניינים, עכשיו מגיע שחקן חדש, קוראים לו האוצר. מה נסגר? אין לזה סוף, כאילו, אין לזה סוף, כאילו. עכשיו, אם התעשייה לא תבין שהסיפור נגמר, שהקופת צדקה נגמרה, שהסופסידיה נגמרה, ושלא יקרה פה שוק, אז לא יהיה פה שוק. פשוט לא יהיה פה שוק, כאילו, אין דרך אחרת, כאילו, אין לאן ללכת. The government of the state of Israel today has failed to realize the potential of renewable and particularly solar to power the state of Israel. מצב השוק עם כל הכוונות האחרונות של האוצר, כרגיל, השוק בבלגן ואין עתיד. חשמל ירוק זה חוק, זה קריאה לממשלה לפתוח את העיניים. שיבינו שיש פה תעשייה ויש נגב ויש שמש, ושיבינו שהדברים האלה צריכים להיות מוסדרים בחקיקה ולא 23 משרדי ממשלה, 23 משרדי ממשלה שלא מתקשרים אחד עם השני וכל אחד מפיל הנחתה מלמעלה והפקידים באמצע, וצריך שיהיה סדר. די, נמאס כבר.